מהיום נתחיל בהצגת טבלאות של קודים בתורה אקטואליות שמלמדות אותנו לצערנו שלא מתייחסים לקודים, לא רואים את החשיבות שלהם, למרות שגדולי תורה, אשר מוזרן אוהר ועזר, אשר בפישר, רב סילמן, משל בסתם, כולם ראו את הדברים בחנו ועודדו אותם, כן? להפיס אותם, להראות מכתבים שרשו מפישר, אפשר לראות מצווה גדולה לפרסם אותם, בחתימה שרשו מזון ארבך שהסכים, דורון ויצנו, יש את המכתבים האלה, אפשר לראות אותם מופיעים. יחד עם זה, רמי שאל ושם זצר שראה את הדברים, אמר לי, לעתים קרובות, לך עם פרופסור ריף, שפרסם את זה, תורה משמיים, זה הוכחה. לאמיתות התורה, לפני 800 שנה בערך, רבינו בכר בספר בראשית, הפרקים הראשונים שמדברים על הכוכבים, על הירח, הוא מביא קוד בתורה, 42 אותיות על הבכוח, מבית מעשה בראשית, דילוג שנקרא בערד, מי שיודע, כן. מתי היה המולד הראשון של הירח, הוא צריך את זה כדי לדעת, החודשים, מכריזים בכנסת, חודש המולד יהיה כך וכך, זהו, כך וכך חלקים. אם כן, עם ישראל ידע, וזה בערד, יום שני, ב', אי, השעה חמישית, ר"ד חלקים, זהו. וזה תורגם לשעות, כלומר, לא, אפשר לראות את זה גם באתר של פרופסור רליק, כן, בתורה קודות יועס, כן, ניתוח מדעי, שזה בדיוק על השנייה, מה שנעשה אחר כך גילה, שהצליח לסובב מסביב לירח, יכל לדעת בדיוק, לא הבדילו, אני חושב שנייה אוכל, כן, שנייה, הכל נמצא באינטר, לא שאפשר לגזור. יכול להיות כן, דרך אגב המפקח על החלליות ושאפר היה פרופסור אריק שאיתו אנחנו עשינו טבלות, תכף תראו גם איזה טבלה. בכל זאת, זו המציאות. המציאות היא שקודם בתורה זה אחד הדברים שקדוש ברוך הוא נתן לנו לפני ביאת המשיח שצריך אמונה. בזכות האמונה ישראל נגלו מצרים, בזכות האמונה יגלו בעתיד. זה מחזק אמונה, עובדה שפרופסורים גדולים כמו מייקלסון, דוקטור רוטנברג, פירוש אמרו שהם חזרו בגלל זה, אבל השטן חזק, אחרים קשה להם לקיים את התורה, את השבת, את הצעת משפחה, בכל זאת, האמת היא אמת קשה, בגלל שתראו עכשיו כמה דוגמאות, כן, נתחיל דוגמה אחת עכשיו, של ההנתקות, פשוט, טבלה שעשינו אז עם פרופסורים, כן, עם פרופסור רליק, רוטנברג, ממש ברור כשמש שההנתקות הזאת הייתה אסון הנורא לעם ישראל, רואים? ממש לא יאומן, מקום גוש קטיף, מקום לתפארת בשעתו, נו, נתנו את זה בחזרה, מה נעשה מהמקום, הרסו, תכף נראה מה ויקיפדיה אומר מה עשו, ובסיס לטילים נגד ישראל. זה שרון שבניים צריך להיות הרס, איך אפשר להבין את זה? ברור. לפני שאדם ממונה לראש ממשלה, אז הלב שלו הוא שולט עליו, יכול להחליט. ברגע שהוא נעשה ראש ממשלה, לב מלאכים, איך אומר שלמה המלך לב? מלאכים וישראלים ביד השם, רצה, זה הולך לפי מה שעם ישראל, עם ישראל ראויים, יופי, לא, חס ושלום להפך. אם כן, נראה פה את הטבלה שקשורה לטבלה להינתקות, שעשינו מזמן בשעתו, דוקטור רוטנברג, ריפס והרליק, ונראה, כמה דם, לצערנו, כן, גם עכשיו, או...
נשפח בגלל שלא, פשוט לא מצננים בזה, דבר שגדולי תורה אומרים מצווה לפרסם, כן? ואפילו מדענים אומרים, זה נכון, זה הגילוי הכי גדול. אבל קשה, קשה ליהודים בעיקר לשמות התורה, את השבת וזהו. סלגויים יותר קלים, העובדה שטלוויזיות BBC עשה, ישראל, צ'נל, ודרך אגב זה בהסכמה של הפסיל, מלמוד התורה, כן? ועכשיו עשינו בלוס אנג'לס עם ריצ'רד שויים, עם פינלייט, כן? לא, מסרים הגויים מאוד מעוניינים בזה, מערכים יותר את זה, בגלל כן, יצירה, כן, השלם לא כך חזק, שבע מצוות, לא נורא. אבל יהודים קשה, אבל הרבה יהודים גם מסתכלים. בכל זאת, נראה עכשיו טבלה שעשינו ממש מיד אחרי נתקות. כן, מיד כמה חודשיים, שלושה אחרי חדשת נתקות, שלא רואה איך דברים התפתחו עוד, והכל מה שראינו, מצטערנו קרה. אם כן, דבר ראשון, נראה מה זה הנתקות, מה זה עשה, אבל לא זוכרים, אבל הפינוי תוכנן ב-20 ביולי, אך לבקשת הבאים נדחה ל-15 באוגוסט, מוצא תשעה באב. תשעה באב, כדי שלא, אם תשעה באב יותר מדי, כדי, אבל אז כל חווי גירושים בתשעה באב, מגירוש ספרד, גירוש יורקשה באנגליה ואחרים בצרפת, כל זאת, זה היה מוצא תשעה באב, כדי שלא לחפות את תקופת ימי בין המסרים, בנעשר, מעבר דירה, צריך לבוא דירות חדשות, לחפש שם דירות, כן? פינוי האזרחים הושלם בתוך 8 ימים, ופינוי צה"ל מארצו הושלם ב-11 בספטמבר. למחרת היום נערכו ברצועה ובהתנחלויות הרבות שבה חגיות פלסטיניות, המוניות, רוב בתי כנסת שננטשו, שחטו ונשרפו, ו... המקום נהפך למקום בסיס לטילים נגד ישראל. יפה, נו. זה מה שקרה לשרון, בהתחלה הלב היה ברשותה, ואחרי זה היה תלוי באחרים, בעיקר בלפיד, נראה, שהמקור הצעה. ולמה? הכל מופיע פה. רק צריך סבלנות, כן. בכל זאת, מה נראה לכם עכשיו? טבלה שעשינו ממש, אני חושב, חודשיים אחרי נתקות, בתחילת תשס"ו מרוב. שכבר התנחלות כמעט נגמרה, הגירוש שזה נכון, כן? בכל זאת, מה הייתה הטבלה? נו, זה תוכנה של דוקטור רוטנברג, והממצא שלי, עבדתי איתו הרבה, גם ספר שלנו כתבנו ביחד, כמו על ההנתקות, ישמעאל ישראל, ספר חשוב. בכל זאת, מה חיפשתי? כלומר, את הפגישה הכי טובה של ההנתקות, עם השנה תפשין שם בגובר, כן? בכל זאת, החשיבות של הטבלה זה דבר ראשון שזה ספר דברים, כל מה שאומרים פה זה בספר דברים, ספר דברים לפי הגאון מווילנה זה כנגד האלף שלנו. לכן תמיד אני מתחיל לחפש דברים בספר הזה, ופה מצאתי את ההנתקות, אתם פורים פה הנתקות, דרך אגב, זה לא יהוד, אלא זה כוכב, היות ודוקטור רוטנברג, אשר גם ריפס מקפידים שאותיות ששם השם, הם לא כותבים A, יהוד, כן, ו, אבל זה כוכב שזה מזה A, כלומר יש פה אינתקות, אינתקות, כן, יש פה האינתקות, השנה שעשינו את זה, זה התפשין סמך וואו, כן, וכמובן שחיפשנו מה קורה פה, הדבר הראשון, הנתקות, מופיעה פה, ומיד חשבתי, כלומר, ככה נראה שזה יהיה אסון, בדיוק שתכף תראו למה חשבתי על זה שזה יהיה אסון, בגלל שזה כתוב בפירוש שככה יהיה. כל מופיע פה המילה אסון, דרך אגב תראו שזה מינימלי בספר דברים, כמובן הנתקות גם, תכף נראה את הפרטים האלה, והמיקום של התורה זה מפחיד, וניסחתם מעל אדמה, אשר אתה בא שם על הרשתה, נו, ניסחתם אומרה שזה להכר, תעקרו מאדמה, למה? כתוב גם אותם, על אשר עזבו את ברית השם, לא עזרו לתורה, לישיבות, לתורה, תכף נראה, נראה טבלה, כן, שממש מלמד אותנו את זה, אם כן, דבר ראשון, נראה את ה... טבלה הזאת, כלומר, הנתונים שעושים את המשמעותית,
הנתקות, מופיע מינימלי בספר דברים, כנגד האלף שלנו, ובכל התורה זה רביעי, אבל הם מתייחסים כדברים, האסון מינימלי בדברים, מאוד מעניין, ושואה מופיע פה מלחמה, שואה זה לא רק השואה בגרמניה, שואה זה בתנך מופיע כשממה, למה נקרא השואה? בגלל שואה זה אדם שמשתאה, אדם משתאה שקוראים דברים שלא מבין, מקום כל כך נחמד, נהפך שממה, כן, כמו שקרה בגוס קטיף, כן, איך קוראים דברים, זה היסוד הכי גדול. אם כן, נמשיך ונראה ככה, אנחנו בדרך כלל בונים את הטבלה, אתם רואים בחמשים פגישות, וישב נראה עוד מה שהטבלה אומרת לנו. אם כן, טבלה מעניינת, על ההנתקות, כן? בעצם, כדאי לדעת שיש מדרש מאוד מעניין באיכה, בתחילת ספר איכה, מדרש הבא, ששואל למה נתלשות עיירות ישראל ממקומן? לא יומן שאלה ששואלת מה מתאימה לזמן שלנו. למה נתלשות עיירות ישראל ממקומן? מה פתאום? אומרת מפני שעוזבים ברית השם, שלא עוזרים לסופרי מלמדי סופרים, כן כתוב שקמל, לא עוזרים לאלה שלומדים תורה ומלמדים תורה. כתוב, כתוב, תסתכלו שחור לבן, בתחילת איכה. נו, את מי זה מזכיר לנו? אז הנה יש לנו טבלה, את מי זה מזכיר לנו? איך שרון הצליח להשיג מי שיסמוך בתוכנת שלו הנתקות? הנה, אדון לפיד, תראה, מה כתוב פה? אם לפיד יפנה גוש, לא יאומן. נדמה לי שפרופסור ריפס מצא יפני גוש, וראיתי לפני זה, אם לפיד, לא זוכר, אני בכל זאת, משפט לא יאומן, אם לפיד יפני גוש, שזה האמת, לפיד עזר לשרון, כן, הרבה מספיקה, לא דעתם, לפנות את הגוש, מתי הוא עשה את זה, הנה, יש לכם מתי הוא עשה את זה, י' באב, כן, אלה שלא ברצון, כן, י' באב, ויוד בטר, כלומר שניים נכון, יוד באב אלה שהצימו ברצון להתפנות, ואת אלה שלך לסרק וכוח, יוד בטר, הכל נכון. איזה שנה זו הייתה? לא יומן, זה תשס"ח. כן, השנה, פתח חצרים. אם כן, עבדנו עם דוקטור, עם פרופסור הרב אחד מגדולה, עולם המדע, פטרן קוגנישן, אימג' פרוססינג, קומפיוטר סיין, חזר בשורה ברוך השם, הספרים שלי עזרו לו גם הרבה לחזור. בכל זאת, איך שלא יעבדנו ביחד הרבה, באתר תורה.co.il, בכל זאת, הוא בדק לנו תמיד את הטבלאות שמשמעותיות, כמובן הכל בניות על זה, חזר בשורה כפי שאמרנו ברוך השם. והנה הוא עשה ניתוח של הטבלה הזאת שמצאתי, כמו ריפס מצא חלק ואני חושב, כן? כן, בכל זאת, מה הוא מצא, אז אם אתם יודעים מה קורה, צריכים לקרוא את הניתוח, זה טייבליזם צילינדר, ככה וככה, אבל המסקנה הסופית זה שהניסיון ש-ELS, ELS זה extra letters, equal letter sequence, זה פחות, פחות, מאחד למיליון, כלומר שזה סטטיסטיקה, סטטיסטיקה, הציקויים שמשפט כזה, אם לפיד יפעל לגרוש עם התאריך ועם השנה, זה אחד לכמה מיליונים, וכנראה שזה משמעותי. לא תמסו את זה באמור בדיק ובורין פיז. בכל זאת, מלחמה ושלום. בכל זאת, כן, זה הסיפור של ההנתקות עם לפיד, ואלו המילים, כפי שאמרתי, הנתקות מינימלי בדברים, אסון במילה. שם, והפסוקי תורה נשרפתם מן האדמה, זה התרשם בדיוק מתאים למה שהמדרש אומר. פשוט, פשוט, כשראיתי את זה, נדהמתי, עד כמה נכון, נסחתם על אדמה, ההנתקות הביתה, נסחתם, למה? בגלל שעזבתם את ברית השם, שואה או תחרעות, כן, שואה זה השתאות, איך אפשר, אדם שהיה בימין, פתוח עופר לשמאל, כן, זה הסבר, הכל משמיים, מה זה קודם בתורה? צריך לדעת, קודם בתורה זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, התורה הייתה בלופרינט, התוכנה של העולם, כן? מה זה?
פשוט מה זה? אני אסביר לכם היגיון ודברים כל כך ברורים ונכונים. הטייסים היום, הרבה שטייס בגלל כן, אין להם בעיה גדולה כמה זמן יושבים לפני הטיסה, מכניסים שם לתוכנה, למחשב, את הדרך, נשים היום את זהו, ככה וככה וככה וככה, והמחשב, אני כל הנתונים האלה אומר לכם, כן, יפה, אנחנו נמצאים, נסיע אתכם בסדר, כלומר, כל הפרוגרמה, התוכנה, כבר בפנים, במטוס, יש לו את התוכנה, ויגיד לך לסע. אם יהיה רוחות חזקות, יהיה חורי אוויר, אז לא רוסה מיד לשנות, לעשות סוף שעה. אבל אם הכל ילך יפה, מזג אוויר והכל טוב לי בעיות, יוכל להשתמת היעס אפילו, כן? זה היום המציאות, בדיוק ככה שמראה את העולם. חמשת חומשי התורה כתורה, כאלה שעות הקודים, הם התוכנה של הקיום של העולם. 6,000 שנה, יש את כל סרט זמן, כן? 6,000 שנה. אם בחוקותה תלכו, נתתי שלום בארץ, וישתתם לבטח בארצכם, כל הברכות היה פה, נו. אבל אם בחוקותה תלכו, תשמרו את התורה כמו שריך, סבת, מצוות הכל יפה. אם לא, אם בחוקותה תימסו ותנשתי גם נפשכם, 98 כללות. תקראו שם, תקראו איזה בדיוק בשבוע לפני השואה בגרמניה. תקראו את הפרשה בספר כתבו בסוף הכללות, 98 כללות, אז יהיה לכם, תראו שם, תמצאו שם את מה שקרה שם בבארי, בכל המקומות האלה, ומה שקרה בשואה. שואלים, איפה הקדוש ברוך הוא היה? איפה הוא היה? איפה אתם הייתם? שבת ושבת, שבת, שמחת תורה, שבת שהיה זמן של קדושה, של התעלות רוחנית. אז מי עומד שם למעלה מסתכל לבודה? אבל זה, כדאי ללמוד, זה מציאות, זה מטרה. טוב, בכל זאת, זה התוכנה. אם כן, ממש לא יאומן, כל הדברים האלה, כל כך משמעותיים, כל כך חשובים, אבל בכל שמסתכלים, זה... אוקיי, נביא לכם עוד כמה דברים. תראו את מה שמצא פרופסור ריפס על אסון אוסלו. אוי, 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 ממש, אני יוספתי קצת שם כמה. בכל זאת, יצא שם ממש הסכם אוסלו, אסון, פרס השם, כן, כתוב שם בקטע חבור קטן, השלום לא תהיה למעלה קצת גם. נו, אם היינו מתייחסים לזה, אז הם עונים, כמה נשמות ישראלים יהודים, טוב. השטן חזק. אם כן, טבלות מעניינות, ואם יצא שבלי נדר, נמשיך בטבלות אחרות, יש שאלות שגם מלמדות, אם היינו מסתכלים יותר ברצינות וקודם בתורה, כמו שאמרו הגדולים, אפילו מדענים, החיים היו קצת שונים. ברור, אם האנשים שומרים את התורה, החיים היו שונים. אם כן, טבלות מעניינות ואקטואליות. בימים האלה גם